עכשיו תשמעו פצצה. מה שאמרנו, כתוב במפורש, הרב אלישיב אומר, מאכל החייב בדיקה. כל מאכל חייב בבדיקה, חוץ ממה שלא מצוי בו. כמו שאמרנו, יש מלפפונים, אבוקדו, בננות, דברים האלה לא מצוי בהם תולעים, חרקים וכו'. אלה לא צריכים בדיקה. אבל מאכל החייב בדיקה, צריך לבדוק את כל הכמות שרוצים להשתמש. ואין להסתמך על בדיקת מדגם. מה שעושים הבדצים, כי הם לא יכולים לבדוק. גם כאשר המדגם נמצא נקי מנגיעות, זה לא מועיל. צריך לבדוק הכל. ודע, לחיוב הבדיקה הוא, גם כאשר משתמשים בכמות גדולה, יש תרחה בבדיקה, כמו בבתי מלון, בתי חרושת לשימורים, מוסדות וכדומה. והאחריות על כך מוטלת על נותני ההכשר. ודע עוד שמאכל המוחזק בנגיעות, אפילו אם משתמש כעת בכמות קטנה, דינו נשאר כמוחזק בנגיעות, ואסור לאוכלו ללא בדיקה.